גם לנצל את כישוריך בתחום הזה, אפרופו מופע, לא נקרא לזה מופע אימים, אבל המופע די מבדיחה של נבחרת ישראל אתמול במקסיקו, ורגל סייפור, אורח נוסף באולפנינו מכובד לא פחות, באנו לדבר על ליגת אתיופים בכדורגל. יש דבר כזה? כן. יש ספר על זה. טוב, יש ליגה יותר מבוסס לבני נוער, בתמיכה של הבוגרים. כשאנחנו מדברים בני נוער, הליגה תוחמת מגיל כיתה א' עד 16, ואחר כך מ-16 צפונה, הבוגרים שהם תומכים את איפה אתם נמצאים? אנחנו בכל הארץ. כרגע... מה העמותה שלכם? עמותת עולפת שהיא המפעילה של הפרויקט מסאי. הליגה נקראת ליגת מסאי, שזה מרכז הספורט ישראלי אתיופי. יפה, יצא לכם טוב. אוקיי, עכשיו כמה זמן אתם פעילים כבר? אנחנו פעילים יותר מעשור, הקמנו את הפרויקט הזה בשנת 2000, נובמבר 2000, וזה היה הרעיון של איך לתת מענה לבני נוער שהם נשרו ממסגרת הלימודית, נשירה סמלית, אז פשוט רצינו שהנוער לא ילך לאיבוד, אז הקמנו את המסגרת הזאת לפעילות בלתי פורמלית, לא בתוך המודל שלנו. ואיך התגלגל אדוני לתמונה? אתיופיה אתה לא, זה אנחנו יודעים. כבוד גדול להיות פה. להפך, ברור שזה כבוד גדול. אני חושב שאנחנו מדינה שכל אחד צריך לדעת לקרום את חלקו במה שאפשר. וכשהם פנו אליי ושאלו וביקשו ושאלו לך אם אני יכול לעזור להם בכישורים או בספונסריות, אני נרתמתי למשימה. אני כבר שנתיים נשיא כבוד של הליגה שלהם, ואני מאוד גאה בזה. ואני חושב שאנחנו צריכים לדעת לתת, כי הקהילה הזאת זקוקה מאוד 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 לנושא של הכדורגל. אתה יודע שמדברים הרבה על כך שהקליטה של עולי אתיופיה הייתה רוויה בטעויות של ממשלת ישראל בדרך, ואת התוצאות ראינו בכל מיני תחומים של החיים. והשאלה היא האם גם בכדורגל פספסנו בעיניך, כי בוודאי יש כישרונות גדולים, ויחסית לא ראינו המון שחקנים אתיופיים מצליחים בליגה שלנו. נכון, נכון, אבל לא זו המטרה להוציא שחקנים. המטרה שלנו היא להביא את הילדים האלה במקום שישבו על הברזלים והתחילו להתעסק בכל מיני דברים אחרים, שיבואו ויהיו במסגרת. והמסגרת היא פעמיים בשבוע מתאמנים, פעם אחת הם משחקים ליגה, כך שכל המשאבים שלהם ילכו לכדורגל, לספורט. והיה, ונוציא שחקן משם, הרווחנו. באמת, מה שהתחלתם לקראת תוצאות, פחות נוער שמעורב באלימות, או... זה המדד שלנו שאנחנו יכולים לראות את זה. אחד, מבחינת אם אותו ילד סיים את ה-12 שנים שלו ואחר כך מתגייס לצבא, אני מבחינת המטרות של העמותה, את המטרות של למענו שהקמנו. אתה מכיר כמה אחוזים מבני הנוער מהעדה האתיופית מעורבים באלימות, לעומת בחברה? יש פה נתון שהוא נתון לא מדויק, אני לא יכול לזרוק ככה סתם מספר, אבל יש בעיה, כמו כלל האוכלוסייה. יש בעיה, ואנחנו מנסים לצמצם את זה. לא רק הפעילות של כדורגל, זה לא רק לבני אתיופים, זה פתוח לכולם. אנחנו פועלים בתוך השכונות. איפה שיש שכונות, לא רק שכונות שיש בהן רבועים של בני הקהילה, יש עוד תושבים אחרים, והליגה מטפלת לכולם. אולי זה נשמע השם, וזה נשמע ליגת מסאי רק לאתיופים, אבל היא פתוחה לכלל האוכלוסייה. עכשיו, כשאתה שומע לזה, מה עוד גורם בעצם נשיא כבוד זה תואר יפה, אבל מה אתה עושה בפועל? אני מנסה לקשר אותם גופים פיננסיים, גופים שיכולים לתרום לקהילה, יכולים לתרום כסף. כל השם המשחק כסף. קישרתי בין הליגה שלנו וההתאחדות לכדורגל. אתה אחד השחקני הכדורגל שבאמת עשו מעבר טוב, והייתה תחנות נדמה של צבעי ספורט, אבל איש עסקים שבנה את חייו ולא חי רק מהכדורגל וכקהילת האהבה כמו שעושים רבים, שזה גם מכובד, אבל זה משהו אחר. נכון. ומנצל את הקשרים שלי עם כל מיני אנשי עסקים ומנסים להביא כספים. הקישור הראשון שלנו היה חשוב מאוד להתקשר עם ההתאחדות לכדורגל, שהיא מארגנת לנו משחקי אימון, מגרשים. היא תומכת כספית גם? היא לא תומכת כספית, היא תומכת אבל בואי נגיד בתשתיות. בציוד, במתקנים, בגביעים, דברים שתלבושות.
דורשות, בעיה להשיג כסף. אבל אני חושב המדינה למשל, תומך בעמותה? עדיין לא, כי אנחנו רק בשלוש שנים האחרונות התחלנו להתעסק בכל הנושא של הניירת ולקבל קצת כספים מהטוטו. מנסים. הבעיה שבה עם האנשים של הליגה האתיופית, אין להם מרפקים, הם לא דופקים על שולחן, הם אנשים עדינים, הם אנשים שלא עושים בלגן כמו שנראה. אתה מסכים עם זה רגע? אני מסכים איתו, כי אני אגיד לך למה, כי הפעילות הזו באה באמת פעילות מהלב, אין פה משהו מטרת לב, כל מי שמתעסק בליגה הזאת, כולל חברי הנהלה, חברי העמותה שלנו, כולם עושים למען בני הנוער. עכשיו, רובנו גם עושים האחריות שלנו במשחק השבת, יש לנו כל שבת משחק, במשך 9 חודשים, וזה קשה לתחזק קבוצה, כי מי שמוביל את הקבוצה זה לא שכבה של קבוצות, ולכן החיבור של ההתאחדות הוא נותן את המעטפת של הכשרה מקצועית ושיפוץ ודברים כאלה, אבל הליגה צריכה משאבים מישהו ספורטר שיעבור, שירים אותה, כי זו עבודה קהילתית הכי מדהימה שיש, זה להציל בני נוער שחיים בתוך השכונות. קשה למשוך את הנוער לתוך הפעילות הזאת? לא, זה לא קשה, הם באים אלינו, אנחנו פשוט לא עומדים מבחינת הכמותית. רוצים יותר ואין פה? רוצים יותר, אבל יש מגבלה של המגבלה שהוא משהו שהוא כספי, שקשה להתמודד איתו, כי אני למשל מחזיק קבוצה בנתניה, כל שבת אני נוסע עם הרכב שלי, ויש עוד חבר'ה שנוסעים 2 רכבים, נוסעים לנתיבות, לאופקים, לקריית גת. במדים והשכרת מגרשים. כן, כן, סכום הכסף הוא לא בשמיים כדי לעזור לאנשים הנחמדים והנעימים האלה. הסכום הוא באמת להחזיק את כל הליגה, אם זה הוצאות נסיעה, הרשויות המקומיות גם עוזרות טיפה, והן יכולות לעזור קצת יותר, אבל אני אומר, בסך הכל זה באמת לא סכום שהם בשמיים, שאפשר למצוא את הספונסר, את האיש שיפתח קצת את הלב, וזו עמותה שגם אם הוא ישקיע איזשהו סכום כסף, זה יתבר לו כהוצאה באמת. ונחזור לנושא המקצועי, ראיתם שם שחקנים שיש להם כישרון ויכולים להפוך את הכדורגלנים מקצועיים, אז זה גו הבא. למשוך את הכדורגלנים גם לכיוון הזה, לאזן בקשרים? אנחנו משתתפים לזה, דרך אגב, ברוך ג'וגי, הם היו חלק מהליגה, הם נתנו כתף לליגה, ליגו את הליגה, את השחקנים, ויש שמות לזה, יש שחקנים גם שעשו את המעבר מהליגת הכדורגל לליגה המקצועית, במחלקות נוער של הקבוצות המקצועיות, ואנחנו עושים את המעבר הזה, מישהו שיש לו שאיפות כדורגל, להגשים את החלום שלו, אנחנו דוחפים את זה, לא רק מניעה של אלימות וונדליזם, כל הדברים שיש. יש גם, שאנחנו כל פעם מדברים שהם לא רציניים, השחקנים האתיופים שהם מאבדים סטיגמה שנדבקה. אגב, זו סטיגמה שיש כלפי כדורגלנים שחורים בכל העולם. אתה שם לב למשחקי גביע העולם, כשהם טועים, שחקנים לבנים לא אומרים עליהם שהם נאיבים, כשהשחורים טועים אומרים עליהם שהם נאיבים. אבל פה במקרה הזה יש לנו דבר נוסף שהוא מאוד חריג. השחקנים שמסיימים בגיל נוער הם לא שחקנים ספורטאים מצטיינים, ואז הם מתגייסים לצבא והם נעלמים שם. והם נעלמים שם כי הם עם פרופיל 97 והם לא יכולים, לא ספורטאים מצטיינים, אז הם עושים בלבול, ואז הם נעלמים. תגיד, רגע, ומעניין אותי, אתה עוקב אחרי נבחרת אתיופיה בכדורגל בשנים האחרונות? נכון, עקבתי... הייתה ממש קרובה להגיע למונדיאל, ולעזור, זה היה סיפור מאוד יפה, פשוט נבחרת שנגמרה מחדש, תספר לנו קצת על זה. אין לי ידע מעמיק, כל זה רק בטורניר של העלייה למונדיאל, שזה היה מסע מדהים שהנבחרת עשתה. עד ניגריה, נכון? נכון, ניגריה. אני היה טוב באותו משחק, במשחק השני שהוא משחק חייב, בוא נגיד ככה. נכון שמנע את העלייה של הנבחרת אתיופיה למונדיאל. תשמע, לפעמים ניסיון אחרי המשחקים. אבל הם היו נהדרים, זה היה קהל שדחף אותם באמונה דתית כמעט סביב הנבחרת. זה פעם ראשונה שהנבחרת מגיעה לטופ של הכדורגל העולמי, ואני מקווה שבמונדיאל הבא זה יהיה. מה שכמובן מחבר אותנו במעבר טבעי, מרבי סוקר, ומה יש גם סיפור על כל הנושא הזה של אתיופיה. בזמנו שאנחנו ניסינו להתרגל לתנאי הגודל של מקסיקו, היו באתיופיה. וואלה. כן, וניצחנו אותם 5-1. מה אתה אומר? היום אני לא חושב שזה יקרה. אני בטוח שבעובדה, הם היו כל כך טובים אנחנו. רגע, רק אמרת מקסיקו. הם גם שיחקו בארץ, זה לא... נכון? גם פה הם הפסידו 6-0.
תגיד, ראית את זה אתמול, אתה היית שוער מהולל. כנס רגע לכפפות ולנעליים של אריאל הרוש. הוא שוער מוכשר, קשה להתווכח על זה. למה אנחנו נופלים כל פעם עם כל מיני דברים מצחיקים כאלה כמו שקורה? תשמע, הרי תפקיד השוער הוא תפקיד ייחודי ומיוחד. הוא לא תפקיד כמו כל שחקן אחר. כפוי טובה. כפוי טובה, הוא מספיק על פית השנייה שאתה לא מרוכז, מספיק שאתה לא הולך נכון לתפיסת הכדור, והכדור חומק לך ונכנס לתוך השער, ואתה בכלל, בכל אימון רגיל, בכל משחק אתה עוצר את זה עשרות פעמים. וברגע האמת, אתה לא עושה. למה אני חותר? אני חותר למצב שאין ניסיון לשחקנים והשוערים הצעירים. אין ניסיון לשוערים, ועד כמה וכמה שחקנים ושוערים בכלל. אבל הנושא הזה הוא מאוד מאוד חשוב, וחבל שלא הבאתי לך איזשהו מסמך שלפני 15 שנה כתבתי אותו, כדי להכין את השוער הבא שלנו. את העומת הבא נקרא לזה ככה. את המחליף של דודו עבד, ואמרתי בכתבה, אתה יודע, דודו עבד בעוד 15 שנה, יפרוש לדודו, לא נעשה אז. ולא נעים לי, אני חושב שאני אתה יודע מה, אתה לא, אתה מעניין אותי על השאלת את הדיון הזה, אתה מסתכל לו מקצועי, ויש דור נגיד פחות מוצלח של שוערים כרגע. זה המוצר שאתה רואה אותו על המדף. מי השוער בעיניך שאלי גוטמן, בהינתן שאת הנוער הוא לא יצליח ליצור עכשיו, מי השוער שהוא צריך ללכת איתו לקמפיין הזה ולתת לו את מלוא הביטחון, no matter what? כן, בשביל זה יש את המשחקי אימון. בשביל זה יש את המשחק אימון נגד מקסיקו. נכון, שאנחנו נקשש את המשחק, לא ניקח את השוער הצעיר הבא, את השוער הבא שאנחנו רוצים לבנות אותו. זהו, הוא לא יכול, ארוש לא יכול להמשיך. הוא יכול להמשיך, אבל כרגע אני עושה, הרי יש לנו משחק ביוסטון עכשיו, כן, בוא ניתן לשוער אחר לשחק. חיימוב נגיד. בוא נגיד חיימוב. אבל מי בעיניך, אתה יודע, הכי מוכשר והכי בשל? יש הרבה שוערים חיימוב לדעתי הוא אחד השוערים הבשלים. דני עמוס הוא אחד השוערים הבשלים. הם שיחקו כבר. דני קצת נמוך, ואתה יודע שיש את הבעיה של כדורי גובה בנבחרת וזה, הוא לא יצליח לפתור את זה, הוא לא יפתח עוד 15 סנטימטר גובה. זה בטוח, אבל אני מדבר על הדברים הקיימים. אז יש לנו גם את ניצן אומנם הם ירדו לי גם לרמת השוער, ויש לנו כמה שוערים צעירים, צריך לנסות אותם ולראות, יכול להיות שאנחנו נגלה. קח את הנושא של אפס מחשבה לטווח ארוך, בוריס קליין. אני פה סוג הפך להיות סנגור שלו. בעיניי שוער מאוד מאוד מוכשר ומתאים לכדורגל המודרני, ועובד יותר קשה מבעבר, לא כל מיני סטיגמות, לא ניכנס לדבר הזה. למה לא בהנהלה של קבוצה כמו הפועל תל אביב, ואומר את זה בן שמעון, אתה חתמת, יש לך חופש מלא, בשער הולך בוריס קליין. למה? ככה. אתה לא זו מניה, אתה הרי בונה את הנכס. נכון, אבל כולם רוצים הצלחה. ואז אתה זורק אותו לתוך הדרבי והוא עושה במכנסיים טענת הפרשנים. אז תראה, בוא ניתן ציון לשבח לאיזי שירצקי. שהוא החליט שדני עמוס יהיה השוער שלו. ודני עמוס היה שוער בינוני. והוא נתן לו לשחק. בשנה הראשונה הוא הוריד אותי ליגה. בשנה השנייה הוא היה מהמצטיינים. ובאותה שנה הוא גם מסתכל. זאת אומרת שמה שאתה אומר זה נכון. אנחנו צריכים להכין, לתת לשחק, להחליט. אבל לא תמיד זה לא בעיה להביא עניינו, זה מה שאני מתכוון, אולי זה קשה, כן, אבל זה לא בעיה לצורך העניין להחליט אתה יודע, מקסימום יפילו את זה על השוער הזר, זה לא מעניין, כן? אבל כשזה שוער ישראלי, ויש פה הרי כישרון, לא הגיוני שאין שוערים טובים בכלל. אין ספק שיש לנו שוערים מוכשרים וטובים והכל. חסר להם המון ניסיון, והניסיון נרכש על ידי כך שהם ישחקו. ואם הם לא ישחקו, הם לא יהיו שוערים. זו הבעיה, ותראה, זה לא שחקן, שחקן כמו שהמבטיחה הזאת שישב ולהפקיע את השער היפהפה שהוא סתם בעד מאיזשהו אחד. אבל שוער רוצה להיות מרוכז בכל 90 הדקות, הוא רוצה להיות מושלם. הוא צריך גם לדעת מה קורה ביציע עיתונות באותו לילה אחרי שהוא... לא, הוא צריך אני לא אומר את זה סתם, כי ראית במשחק של ריאל מדריד שקסיאס עשה טעות של ילד בן 12, נכון? במשחק הכי חשוב בעונה. והצילו אותו עונה, אבל אני מתערב איתך שגם אם הוא מפסידים הוא לא היה נחתך 10% ממה שהארוש חתך על משחק ידידות. כן, בתנאים קשים. אני לא מסנגר על העיתונות, אני לא איש עיתונות, אני רק אומר, איש מקצוע. אני חושב שמה שצריך לעשות כרגע זה לחפש את השוער. בשביל זה יש לנו משחקי אימון, בשביל זה משחקים גם במקסיקו וגם ביוסטון וגם עם עוד כמה משחקים לפני הקמפיין. יכול להיות שניתן צ'אנס למשהו לשחק, יכול להיות שאנחנו נמצא את השוער. בחצי משפט,